לו אפשר היה לדעת מראש מה יהיה מקצועו של הרך הנולד, היינו מחלקים את התינוקות כך. כאלה אין הרבה. אולם טייסים מבטן ומלידה ישנם רבים. הבעיה היא כיצד למצוא אותם ולטפח בהם את האהבה לכנפיים. זו בעיה כלל אנושית, אולם בארצנו ארץ קיבוץ גלויות קשה הבעיה שבעתיים. ואכן ארוכה היא הדרך לשחקים. הנה אחד הטייסים לעתיד. הוא עדיין נמצא בלב מדבריות ערב, בתימן הרחוקה. אולם כבר הוא שומע על מרבד הקסמים שיסענו אל מולדתו. והאגדה הופכת מציאות. ציפור הפלדה מביאה אותו ואת אחיו אל הארץ היהודה. הנה מגיעים עולי תימן, האנשים אשר הקשר הראשון שלהם עם אדמת אבותיהם קוים בדרך האוויר, על כנפי נשרים. שדה התעופה בלוד מוכן לקבל את פני הבאים, שהם אחרוני העולים מתימן. נו ילד, אמור לנו, ספר איך הרגשת באווירון, מה? כך, תודה. תודה. אני מבין. והנה ילד שהגיע מאירופה וגר עם הוריו במעברה. מגעו הראשון עם התעופה הוא ביום החג שבו מאמצים אנשי חיל האוויר את המעברה שלו. וכמובן אם אנשי חיל האוויר מביאים צעצועים, הרי אלה אווירונים. הילדים גדלים וגם הצעצועים גדלים. והנה עפיפון ראשון ניסה ברוח. הוא הצליח. זה עף! זה עף! זה עף! משנדבקת בקדחת האוויר, שום דבר לא ירפא אותך. יאיר יליד ירושלים ושמאי יליד תימן צמודים אמנם לכיסאותיהם. אבל היכן הם מרחפים? מדי שנה בשנה פותח הגדנ"ע את מחנות הקיץ שלו לבני הנוער בארץ. צברים ועולים חדשים ממזרח וממערב, בני עדות ותרבויות שונות מוצאים כאן לשון משותפת. כאן מקבלת שאיפתם של אנשי הכנפיים לעתיד את העידוד המעשי הראשון. טיסנאות, השלב הראשון בסולם שראשו בשמיים. לימודים עיוניים ובצדם מלאכת כפיים. בניית טיסנים במועדון גדנ"ע אוויר. כשהטיסנים גמורים, מגיע יום התחרות. איזה טיסן ישהה זמן רב יותר באוויר? שמוליק? רינה? יאיר! קדימה לשמיים! לא, זה בסך הכל כדור פורח ממולא אוויר חם שהופרח בידי הגדנאים. זה הכל. ולאחר שנה הגיע תור הדאייה. זו הפעם הראשונה שבה יחזיק יאיר את ההגה וישית את כנפי הדאון על זרמי האוויר.
חגורת הביטחון, הכובע ומשקפי הטיסה, מוכנים. המגליל מסתובב במהירות, עוד רגע והדאון מזנק בזווית תלולה למעלה. בפעם הראשונה אחרי 2 חודשי לימוד. אין מה לדבר, נחיתה יפה. יפה מאוד. חוכמה, כשהמדריך יושב מאחוריך. נורית, טסה טיסת יחיד. פנים אל פנים עם מרחבי השמיים. אוהו, היא גמרה את המסלול. לא נורא, גם זה עלול לקרות. באמת לא נורא, גם זה עלול לקרות. ושוב עברה שנה. הקורס למכונאות הוא דבר רציני יותר. כאן דרושה משמעת. כן, כאן דרושה משמעת. כיצד פועל המדחף? ממה מורכב המנגנון המסובך והמעניין הקרוי מנוע? איך להתבצע בסבך החוטים, הצינורות וחלקי המתכת השונים שמהם מורכב ליבו של המטוס? כאשר יסיים את הקורס הוא ידע את התורה הזאת על בוריה. ואז יתגשם גם חלומו על טיסת יחיד באווירון ממש, חלומו של כל גדנאי אוויר. אבל החלומות שב ידברו. לחיצות ידיים והוראות אחרונות. יאיר נכנס לתא הפוקר, מטוס האימון של גדנ"ע אוויר, לטיסת היחיד הנחשפת. יאיר והמטוס. שניהם קשורים זה בזה. הוא כבש את השמיים
ועמהם את המראה המסעיר של הארץ על בתיה ושדותיה. הוא הרואה אותה מאופק ועד אופק. הוא הרואה את גלי הים ואת ירק השדות. ועם הנחיתה המוצלחת מחכה לו קבלת פנים חמה אך רטובה. מה לעשות? זוהי המסורת לאחר הטיסה הראשונה. אין ברירה.